אוקיי, אז שלום, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. ממש מרגש ככה לראות את המספרים ואת ההתעניינות בגן שלנו. אז על מה נדבר היום? עינב, את יכולה להעביר. טוב, אז קודם כל אנחנו נספר קצת מי אנחנו, כי אנחנו גן שפעל במהלך השנה במתכונת אחרת, וחשוב שתבינו את השתלשלות העניינים. קצת השנה הבאה כמובן נפרט על כל הפרטים, כל פרט שלא תקבלו, לא אמרתי, באמת, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט שאלות, אם יש לכם, תוך כדי, ונעשה זמן שאלות מרוכז בסוף. נדבר על המיקום המקסים שלנו בגבעת רם, וככה דבר מאוד חשוב זה מעורבות ההורים, מה זה בכלל אומר. יש המון גנים כאלה, עשינו מחקר, חיה מיוחדת ומקסימה, אני חייבת להגיד, אז אנחנו נפרט גם על זה. וכמובן בסוף נדבר על ההמשך, מי שככה היה לו מעניין הזום הזה ורוצה להיות חלק מאיתנו, אז אנחנו נפרט בדיוק מה זה אומר, ושאלות בסוף. אז נמשיך. מי אנחנו? נעים מאוד, אנחנו גן ירח, אנחנו 6 משפחות שבנינו חלום יחד לפני שנה בדיוק. לא היינו מרוצים מהאלטרנטיבות שיש בשכונה שלנו, כולנו פחות או יותר מאזור קטמון הישנה, בצפון הדרומה. אז התאחדנו יחד כדי לייצר חלום משותף, משפחתון, בקרבה לטבע, מקום שנוכל לשלוח בראש שקט, להיות בשותפות מלאה. בשנה האחרונה התארחנו בבית של אחת מהמשפחות, בבית שלי. עדיין מתארחים, עדיין הגן קורה כמובן. יש לנו גננת מובילה שקוראים לה נחלה, זאת המטולטלת המתוקה. נעזרנו במהלך השנה המון באורי הסייעת, אנחנו נספר על שתיהן, כי הן יהיו הצוות בשנה הבאה. אנחנו גם בישלנו לגן, זה היה ככה גן מעורבות הורים גם בנוכחות השבועית, כל שבוע גם הורה עשה משמרת עם חלה הגננת, וגם בניהול השוטף. אני אפרט על זה יותר בעניין של המעורבות ההורית. אז אנחנו בדקנו אפשרויות בתוך השכונה, ובסוף הגענו לגבעת רם, בחרנו במקום הזה גם בגלל המקום עצמו, המרחב שמאפשר לנו להישאר בערכים שלנו, שזה הרבה להיות בחוץ, הרבה לטייל, וגם שיהיה מקום מסודר ולא בית, כי ילדים גדלים, הצרכים משתנים. אז אתם רואים פה קצת תמונות ממה שעשינו השנה, הרבה טיולים, בריכה, אפשר אפילו לעבור עוד שקף. רואים את הילדים מתנדנדים, מלטפים אבנים בחורשת הירח, אנחנו גילינו המון באזורים האלה, בשכונה, בחורשת הירח, בבית אנסן, בסביבה. הערך של הטבע הוא מאוד חשוב לנו, הילדים היו בחוץ כל יום, גם בגשם, גם בקיץ, כמובן נערכנו מראש, אבל זה ככה ערך מאוד מוביל שחיבר בינינו את הקבוצה. אפשר לראות עוד תמונות, טיולים עם הגלול שמאוד עזר לנו, שהם ככה רק למדו ללכת, חלקם, הכנת עוגת יום הולדת בבית, באמת גן מאוד, מאוד פתוח במובן הזה שאנחנו בעולם, ומאוד משפחתי וקטן, ואנחנו עכשיו ככה מתרחבים. אז אני אעבור על הפרטים שהיו בהודעה, שכולם קיבלו, שכולם היו אמורים לראות, זה מה שלמעלה, ואז אני אעבור על הנקודות הבאות. כאן מעורבות הורית, אנחנו נפרט על העניין הזה. יש לנו גננת וסייעת שיהיו עם הילדים כל יום, ככה שזה משנה את המודל שהיינו בו השנה שההורים היו בגן, חשוב לי להגיד את זה. שעות הפעילות רשומות, גילאי שנתיים, שנתיים וחצי פלוס מינוס, אנחנו גמישות, אבל זה הגילאים של הילדים שלנו. אז מי שמגיע פחות משנתיים, גם מוזמן ליצור איתנו קשר יותר לקראת 3, גם זה הטווח. קבוצה של 11 ילדים, רצינו להישאר ככה יחס שראינו בו הגיוני, המיקום המקסים שאנחנו נראה לכם בהמשך תמונות.
דגש על טבע, ציינתי, גישה היקשרותית, אני גם מדבר על זה עוד כמה מילים. התזונה שלנו בגן היא טבעונית וכשרה, נבנה ביחד עם תזונאית ילדים, התפריט, יכול להיות שהוא עוד ישתנה בשנה הבאה, זה על גודל הקבוצה, אבל זה התפריט. אז תשלום, אני יודעת שזה מאוד מעניין את הרבה מכם. אז יש 1,000 שקל הרשמה בתחילת שנה שמיועד לכל העניינים של תחילת שנה, ו3,000 שקל בכל חודש משוער בצ'קים ככה כתובים מראש. העלויות הן ככה כוללות את המקום שהוא לא זול, כלומר אנחנו רואות את ההבדל בין להתארח בבית לבין למצוא מקום שאנחנו אשכרה סוחרות, אז זה המקום, זה הצוות המאוד מאוד מקצועי שהבאנו, ליווי פדגוגי, אני אגיד על זה כמה מילים. במהלך השנה האחרונה הייתה לנו את גבי הלוי, שניהלה את בית החיבוקים בבית הכרם, מי שמכיר, אז יש לה המון המון ניסיון בליווי פדגוגי, גם מכירה גני הורים, וזה היה מאוד משמעותי, כלומר מאוד מאוד חשוב לנו להיות מקצועיים ומקצועיות, לתת לילדים שלנו את כל מה שהם צריכים, שיהיה מישהו מבחוץ, שילווה את הגננות, את הסייעות, אותנו ההורים, אנחנו, נכון, גם פיזית היינו בגן, אז גם אנחנו קיבלנו ליווי, ובכלל המודל הזה של גן ההורים דורש ליווי, חשוב לי להגיד את העניין הזה שאנחנו מלוות תמיד. קצת על סדר היום, אני חושב שאולי דיברתי מהר מדי, אם כן, אתם מוזמנות לכתוב לי. אז הוא עתיד להידייק, מתחילים עם מפגש בוקר, שהוא באמת מקסים, וארוחת בוקר, יש זמן חופשי של להיות בחצר, בחוץ, בחול, בגטאות, עושים איזשהו טיול, אנחנו כאמור טיילנו בשכונה, אבל בגבעת רם יש המון גם מקומות יפים ויפים לטייל בהם, אני אראה תמונות. חוזרים להתכנס קצת, להירגע, משחקים במה שיש בתוך הגן, עם ארוחת צהריים, ישנים, מתעוררים, אוכלים פרי, ההורים באים לאסוף. לנחלה הגננת יש גם בכלל המון דגש על פעילות מוטוריות ושימוש בבצק משחק ובחול, מאוד עבודה עם חול, כלומר זה דברים שחשובים. טליה, אני אדבר על זה בהמשך, יש לי ממש שקופית על זה. זה קצת לסדר היום. אוקיי, נמשיך. אז הצוות של הגן, חשוב לי לציין, כמו שאמרתי, שאנחנו עבדנו בצמוד גם עם נחלה וגם עם אורי, ככה שהדברים שאנחנו אומרות זה היכרות מעמיקה, כלומר עבדנו איתן באופן צמוד, היינו איתן ימים שלמים עם הילדים בגן. אז אני אספר קודם על נחלה, שהיא המובילה של הגן, היא למדה תואר בגננות, בדוד ילין תואר ראשון, ויש לה תעודת הוראה. הניסיון שלה הוא בעיקר בחינוך הקיבוצי, ואני אפרט, אני ממש רוצה להיות מדויקת, אז אני פותחת את מה שכתוב לי פה. אוקיי. היא עבדה כמובילת פעוטונים בקיבוץ מגדל עוז, במשך שנתיים, גילאי 1 עד 3, היא הייתה סייעת בתינוקות בקיבוץ כפר עזה במשך שנה, ומובילת פעוטון, גילאי 1 עד 2, בקיבוץ מעלה גלבוע. וקצת עליה, נחלה היא מדהימה עם הילדים, יש לה קשר מאוד מאוד מיוחד איתם, תקשורת מאוד ברורה, ישירה, ילדים מתחברים אליה, מתאהבים בה, מצד אחד מאוד מכילה, מחבקת, אוהבת, כל דבר שככה קורה בגן וקונפליקטים ומעסיק את הילדים שם, ממש איתם. מצד שני, מאוד בעמוד שדרה, בסנטר, רואה מלמעלה את כל מה שקורה, מאוד רגועה. אני חושבת שזה כאילו, תכונה מאוד חשובה, במיוחד בגילאים האלה שהילדים עוברים הרבה, והם צריכים גם את הביטחון הזה, כן, הכל טוב, אני פה איתך, והכל בסדר, ומצד שני, אני איתך, רואה את הקושי שלך, אני רואה את הכאב.
נחלה מאוד מאוד מחויבת, היא אוהבת את הילדים, מנשקת אותם, מחבקת אותם. מאוד קשובה, מאוד גמישה, כלילה, נגיד שהניסיון שלה וגם הגיל שלה מביא איתה ככה רוח רעננה וצעירה. סתם דוגמה מתוקה, אתן רואות אותה פה עושה מדורה קטנה של ל"ג בעומר בתמונה הזאת, תמונה. וגם היא פשוט רואה לימונים מהעץ, הילדים מתלהבים, כותפת להם, מאוד מחוברת לעולם של הטבע ושל הליכוד. זה קצת על נחלה, מי שירצה להמשיך איתנו, אז גם סתם אתם תפגשו איתה ותראו את הפנים בפנים ואת האנרגיות המאוד ייחודיות שלה. אז אורי שליד תהיה הסייעת, היא עבדה בגני ילדים, בקיבוצים, בסמר, ובארורה וגם בלוטן, היא לומדת היום בבית ספר מגע, שיאצו. אורי באמת מושלמת לצוות, מאוד רגישה, קשובה, גם מסורה ואחראית, מאוד גם עם הילדים, גם מסתכלת במקרו, באמת הן שתיהן צוות מקסים, הן גם עבדו המון ביחד במהלך השנה, כלומר לא רק כל אחת מהן עם ההורים, אלא גם ביחד, אז הן יודעות לעבוד יחד כצוות, שזה ככה נורא חשוב, ואנחנו נמשיך. אוקיי, אז גבעת רם, באמת שגבעת רם זה מדהים, זה באמת המון ממה שרצינו. רגע, דקל, אולי רק נגיד מילה בשביל המעבר, ככה ישירות לגבעת רם, אז אולי כאן ננצל להגיד שבעצם באמת הגן שלנו עובר ממודל שהוא התקיים בתוך מרחבי החוץ של החצר בקטמון, ובבית התארח בתוך הבית של דקל, ועובר למרחב ייעודי לגנים, כאילו מרחב שעד היום התקיים בו גן של גבעת רם, הוא עובר לשם מכל מיני סיבות, ביניהן גם זה שזה באמת מרחב מאוד מאוד מיוחד וייחודי, וגם מהסיבה שבאמת רצינו להרחיב את הקבוצה בגלל הגיל של הילדים, כאילו גם זה שהילדים קצת גדלים הבנו שנדרש למצוא מתחם ייעודי, כאילו ייעודי שיכול לשמש גן, לא כל מרחב אפילו ברמה הטכנית יכול לשמש גן. זהו, אז היה לי חשוב להגיד את זה רגע. מעולה. עוד נקודה חשובה זה שאנחנו בעצם נהיה תחת החסות של העמותה שמי שניהל את הגן בגבעת רם עד עכשיו, כי אנחנו רוצות להיות מאוגדות בצורה טובה ונכונה ולעשות את העברות כספים כמו שצריך, אז יהיה לנו גם קשר עם מי שניהל את הגן עד עכשיו, הוא רק נותן חסות לנו בתור גן ירח. אז אנחנו רואים פה את החצר המאוד מרווחת, מקסימה, הרבה חול את העצים הבוגרים שנמצאים פה, ויש פה מצד ימין את הכניסה לגן. חשוב לי להגיד שזה תמונות מהגן הנוכחי, כלומר, אנחנו נוכל באמצע אוגוסט, הקבוצה שתיווצר, ככה לדייק את הגן שיהיה בשבילנו. בתמונה הבאה רואים את החלל העיקרי. הנה, את מעבירה. כן, את החלל העיקרי הגדול, המרווח, שם הילדים אוכלים, עושים מפגשים, יצירה, משחקים. שוב, זה יכול להשתנות בהתאם לרצונות ולצרכים שלנו. כניסה נורמלית למעילים, כמו שלא היה לנו בבית. דברים קטנים שאנחנו מתלהבות מהן, כי היינו באמת במרחב כזה שהוא לא מיועד לגן, ולכן דגש מאוד חשוב שעינב אמרה. יש עוד חלל נוסף שהוא גם מאוד גדול, שהוא יכול לשמש לחלל של מדרונים שבו ישנים, שהוא כבר מוכן מראש עבור הילדים, או דבר אחר, שוב זה גם תלוי בנו. יש חלל קטן של ג'ימבורי, אפשר לראות את זה בשקף הבא, אם בחורף יכולים לבוא, לשחק, ליהנות, לפרוק אנרגיה, מה שצריך, למרות שגם אמרנו שאנחנו יוצאים החוצה עם הילדים בחורף. במיוחד שזה מבנה שהוא צמוד לחצר, אז זה קל יותר. קצת עם הילדים, רגע לחזור,
בתמונה הבאה רואים קצת יותר facilities, מטבח גדול, שיהיו לנו בו הכל, מקרר, מטבח מבוזר לחלוטין, כיורים נמוכים עבור הילדים, משמשים לעצמאות, גם שירותים. עכשיו גולת הכותרת מבחינתנו זה בחוץ, דיברתי על זה המון, על הערך שלנו של הטבע, של להיות בחוץ. אפשר לראות את המרחב שהוא חורש, שהוא טבעי, של האדמה. גם מאוד חשוב להגיד, המעבר הזה מהמרחב האורבני למרחב של אוניברסיטה מאפשר יותר בטיחות עבור הילדים. יכולים להסתובב, מן הסתם נהיה במקומות שאין רכבים קרובים, אז הם באמת יכולים לטייל ולעשות את זה בבטחה, כמובן עם צוות הגן. המגע עם האדמה, עם האצטרובלים, עם השלוליות, אנחנו מאוד מאוד חושבות שזה חשוב לילדים. אפשר לראות פה עוד תמונות, זה קמפוס ענק, אני באופן אישי לא מאוד הכרתי אותו. צליאן יודעת שהוא בשיפוט, פעם אחרונה שאני הייתי שם היה בטוח, אבל שווה באמת לעשות שם עוד בדיקה. אני יודעת על עבודות שנעשים כאילו בצד, בכביש מעבר. אז תודה שאת מעדכנת, ואנחנו ככה נבין את זה יותר לעומק. אז זה הטבע של החוץ, זה החוץ והטבע שיש בגבעת רם, שהוא יתרון באמת עצום בעינינו. עינב, את רוצה להוסיף עוד משהו או שנמשיך? את על מיוט. כן, סליחה. נגיד שבאמת, אני חושבת חלק מהערכים של הגן, כמו שדקל הזכירה בהתחלה, זה כל הסיפור הזה של שהייה בחוץ, וכאן עבורנו לפחות מה שחדש זה שהכל מאוד נגיש, כלומר כל המרחבים האלה שהצגנו זה תמונות שהן ממש בקרבת הגן, יחסית הגן נמצא במתחם די מבודד, נקרא לזה, הוא קרוב לכניסה הדרומית של גבעת, לא, רגע, זה הדרומית, זה נכון להגיד דרומית? כן, הדרומית של גבעת רם. ושוב, כאילו להזכיר שכל התמונות שראינו של חלל הגן הן לא מעודכנות, כאילו זה גן שהיה שם, זה לא גן שלנו, והתוכנית היא באמת להשתדרג. אוקיי, אז אני אגיע עכשיו גם לנושא של המעורבות, וגם מה שאנחנו מחפשות בעצם. אז כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו, לנו יש כפר, כלומר אנחנו מאמינות שיש כוח אדיר בגן שהוא מנוהל על ידי ההורים, ושאנחנו ביחד בזה. דקה, יכול להיות שזה נתקע לה? אוקיי, עכשיו יותר טוב? שומעים אותי? תעשו את זה, כן, אני רואה הנהונים. אוקיי, אז כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו, לנו יש כפר. כלומר, הדגש על הקבוצה על ההורים, זה המנוע של הגן. כלומר, אנחנו באמת מעורבים, ואני אספר על זה יותר. אנחנו מחפשים שותפים שיהיו איתנו, אנשים שיש להם פניות להיות חלק. זה דורש זמן, אני אדייק את זה עוד מעט. דבר נוסף, צריך להבין שזה גן שהוא סוג של בתהליך בנייה מחדש. בשנה האחרונה אנחנו למדנו המון, ממש ממש המון, על התקשורת בינינו, על עניינים בירוקרטיים, על עניינים פדגוגיים עם הילדים. כאילו אנחנו מגיעות מאוד למודות ניסיון, אבל המעבר לגבעת רם והגדילה מביא איתו אתגרים חדשים, ולכן אנחנו צריכים אנשים שככה מוכנים לאתגר הזה ביחד איתנו, להיות חלק מקבוצה. אנחנו גם ראינו בזה חלק מקהילה קטנה, שזה לא, זה מקום גם שהילדים, תלוי מאיפה אתם כאילו בשכונות, אבל אנחנו גם נפגשות אחר הצהריים, וזה ממש משפחה, זה גן ירח שהוא משפחה. אז מה זה המעורבות ההורית? אני יודעת שזה ככה שאלה גדולה, אז זה בשקף הבא. אוקיי. אז כאמור, אנחנו עשינו מחקר מאוד רציני על מה זה גני מעורבות הורית, יש המון סוגים. אנחנו התחלנו בתור גן שגם נמצא פיזית, ואנחנו עוברים למודל שההורים יותר מנהלים את הגן. זה גם מה שעשינו השנה, פשוט בקנה מידה גדול יותר.
אז ההורים מנהלים את הגן ניהול שוטף, גזברות, לוגיסטיקה, קהילה, קשר עם גננת, גבעת רם, פדגוגיה, פשוט לנהל גן. אבל אנחנו עושים את זה ביחד, יש צוותים, כל משפחה מצטרפת לצוות שככה מעניין אותה, שמתחבר אליה. בגלל שאנחנו קבוצה יותר גדולה, אז יהיו יותר אנשים בצוות, העבודה תתחלק בין יותר אנשים בעצם. למשל, אני ועינב היינו על לוגיסטיקה וציוד השנה, זה המון עבודה. כשעוברים לגבעת רם זה יהיה אפילו יותר משמעותי, ויש יותר כוח אדם, נגיד את זה ככה. אז כל משפחה מצטרפת לצוות ועובדים יחד, אמרתי. לגבי אוכל, אז השנה אנחנו עשינו רוטציה, כל שבוע משפחה בישלה אוכל טבעוני וכשר לכל הגן, באמת זה היה נורא כיף, אבל השנה יש לנו מטבח ואנחנו בודקים שזה יהיה באחריות הצוות, לכן זה ככה בכוכבית. לגבי העניין הזה של הכשר, המטבח אנחנו נכשיר אותו וכולי, אבל גם האוכל הוא יהיה באחריותנו, באיזושהי קונסטלציה, זה עדיין בבדיקה. דבר שחשבנו עליו זה נושא של חוגים. חשבנו לנו, ההורים שהיינו במהלך השנה, רצינו לשמור על נוכחות פיזית גם. וזה עלה איזשהו רעיון לבוא ולהיות נוכח בפעילות עבור הילדים, מה שיכול להיות מקסים. לא כל הורה כמובן, מי שרוצה, מי שזה מתאים לו, לבוא ולעשות איזשהו חוג, משהו שהוא מעביר לילדים. זה גם מאוד מחבר, זה גם מאפשר לנו להיות חלק. זה אפשרות. לגבי הפגישות, אז מן הסתם כל דבר שצריך לנהל אותו צריך להיפגש, אז מפגשים, כל ההורים נפגשים, שוב, זה יכול להיות פגישות עם הצוות המצומצם של הוועדה, יכול להיות פגישה של כל ההורים, אנחנו נצטרך לדייק את זה, כי כפי שאמרתי אנחנו גדלות בעצם, אבל צריך לקחת בחשבון שזה פגישות בערבים, בזום, הכי כיף פיזית, אבל אני לא יודעת אם זה יתאפשר מבחינה גיאוגרפית. אז זה המעורבות ההורית. עינב, אולי תרצי להוסיף עוד דברים, כי אני יודעת וגם... כן, כן, אז כן נגיד כאילו שאולי זה יכול להיות מבהיל קצת לראות את כל המשימות שיש פה, אבל כן נגיד, אז אחד מבחינת הפגישות, ציינו פה דו-שבועיות, בפועל זה קצת משתנה מתקופה לתקופה, יש תקופות עמוסות, נגיד עכשיו אנחנו בתקופה של הקמה, זה דורש הרבה, ואנחנו כן מאוד מאוד עסוקות סביב הגן, אבל לאורך השנה, אחרי שהדברים, רוב הדברים מבוססים ועולים על איזושהי שגרה, אז גם הצורך בעבודה ובמשאבי זמן יורד משמעותית. נגיד גם עוד מילה לגבי הוועדות, שיש פה, שאני חושבת שכל אחת מאיתנו נכנסה לאיזושהי ועדה שבאה לה בקלות יחסית, כאילו שהשתלבה לה עם חיים, לא משהו שהוא עכשיו ממש כזה עבודה, נקרא לו, אבל בהחלט זה חלקים שהם דורשים, אבל אולי פחות מה שזה יכול להישמע. זה היה חשוב להגיד. אוקיי, אז אני אמשיך. מי שיש לו ככה שאלה ספציפית על המעורבות ההורית, אז מוזמן לכתוב בצ'אט, אנחנו נענה. השאלות זה ממש עוד איזה 2 שקפים, אז אנחנו קרובים. אוקיי, אז המשך התהליך. אם שמעתם ובא לכם להיות חלק מאיתנו, זה יכול להתאים, יעל אני אענה על זה תכף, זה יכול להתאים לכם, זה יכול להתאים לילד שלכם, אתם אוהבים את גבעת רם, כאילו משהו שם כזה, וואלה, קצת אחר, זה מגניב, אז זה התהליך. אנחנו נשלח עכשיו גוגל דוקס של מילוי שאלון, המטרה שלו זה פשוט גם פרטים טכניים שנבין את העניין הזה של גילאים, מגדר, וגם שנכיר אתכם ונבין מה הביא אתכם לזום שלנו היום, פשוט להכיר יותר. יהיה בסוף השאלון אפשרות כבר למלא מפגש עם הגננת המקסימה שלנו נחלה לשבוע הבא, יש שם 2 אופציות, אנחנו ככה
לא, סוף יולי עוד מעט, אז זה תהליך שככה קורה בזריזות. אמ, וגם תהיה הזדמנות לדבר איתי ועם עינב, מן הסתם. השאיפה שלנו זה שזה ייסגר יחסית מהר, כלומר, כמובן אנחנו נענה על כל השאלות וכולי, אבל לגבש קבוצה, לעשות מפגש פיזי גם עם האימהות שלא נמצאות פה, ובסוף בסוף לחתום על הורה, על חוזה הורים וצ'קים לשנה הבאה. אפשר לראות את זה קצת יותר בטיימליין של לוח זמנים גם יותר עתידי, בשקף הבא. תחילת אוגוסט, אמצע אוגוסט, אנחנו רוצים לסגור את הקבוצה, אמצע אוגוסט, גבעת רם שלנו, יש שם עבודה של ארגונים משותפים, אז חשוב שתדעו את זה. מתוכננת בסוף אוגוסט קליטה של שבוע של קליטה של משפחות חדשות, סוג של הסתגלות הדרגתית יותר, כלומר לא להתחיל ישר בספטמבר, ספטמבר מתחילים עוד הסתגלות. אני רואה פה ששאלו על הגישה ההיקשרותית, אז אני אחבר את זה לפה, שהאפשרות הזאת של גן הורים זה גם העניין הזה של ההסתגלות ההדרגתית, ולעשות את זה בצורה שהיא נעימה ונכונה גם לגן וגם להורה, כי נחלה עושה ממש תהליך מסודר עם כל משפחה, וזה יכול להיות הדרגתי, כמובן בהתאם לאילוצים ולנסיבות שצריך בסוף להתחיל את השנה, אבל זה יתרון מאוד גדול שאני רואה את הגישה ההיקשרותית. דבר נוסף, הליווי שקיבלנו במהלך השנה של גבי, אז היא הייתה מאוד בקיאה בגישה ההיקשרותית, למדה את זה גם בעצמה מן הסתם, אז איך זה בעצם השפיע? זה השפיע על הפדגוגיה ביום יום, על פתרון של קונפליקטים בין הילדים בגן, בין ההורים, נחלה, הכל, בצורה היקשרותית, נגיד את זה ככה. אני יכולה להגיד שלי זה היה מאוד משמעותי, גם שהכניסה של הבת שלי לגן תהיה בצורה רכה ונעימה ומחבקת. אז אולי עינב תוכל לפרט יותר על הגישה ההיקשרותית. נראה לי שאנחנו כבר צוללות לשאלות. כן, אז רגע, אולי רק נסיים להגיד מילה על הרצף. בטח. אני כן רגע חוזרת לשקף הקודם, שנייה אחת, סליחה. אז אני חוזרת רגע לכאן, ואני רוצה להגיד, אז רק שסעיף 2 ו3 הם סעיפים שהם קצת יהיו בחפיפה, במקביל, יכול להיות שקודם כל יהיו רעיונות ואז יהיה מפגש עם נחלה. יש לנו כבר בגדול, בשבוע הבא יתקיימו 2 ימי היכרות עם הגננת, יום שני ויום שלישי, יום שני בערב בשעה 9 בערב מפגש שהוא רק עם הורים, ויום שלישי אחר הצהריים מפגש, סליחה, הפוך, שני אחר הצהריים זה מפגש הורים וילדים, בעצם מי שרוצה להגיע עם הילד, ומי שזה לא מסתדר לו יום שני יכול להגיע יום שלישי בערב, 9 בערב. שני המפגשים התקיימו בבית אנסן בחוץ שלהם, וזו הזדמנות בעצם להכיר ואולי לבחון אם זה מתאים, כאילו מבחינת הגננת שלנו. אוקיי, אז נראה לי אפשר לסגור את המצגת, ואני אוקיי, אתחיל לענות על שאלות. הייתי שמחה, ימי, אני לא כן. יודעת אם שומעים אותי, כן? ימי הייתי גם שמחה, מהגן. תציגי את עצמך. כן, אני ים, אני אימא של ילד מהגן, אמ, ואני קופצת עם תינוקת בת חודש, אז תסלחו לי על ההפרעת קשב. אמ, כן, לפני שאנחנו פותחות לשאלות, כן רציתי גם להגיד כמה, ממש במשפט וחצי, בנוסף אליכן, לא ממש תכננתי לדבר, אז אני כן אגיד אבל סיכומון, אה, ש, שזה באמת הייתה שנה, כאילו אנחנו חיפשנו גן עבור הבן שלנו לפני שהכרנו את הגן, בעצם לא היה מקום בקבוצה הנוכחית, וממש ברגע האחרון התמזל מזלנו ונפתחה אופציה והצטרפנו לגן.
וזאת הייתה, אני רוצה לספר שזאת פשוט באמת הייתה שנה מדהימה עבור הילדים. אמ, גם, גם נחלה היא גננת מופלאה וסופר חמה, וכל ילד, כאילו אתם רואים איך היא מתייחסת לכל ילד, וזה ממש מרגיש שכל ילד, איך היא אוהבת את הילד הזה. אבל זה ככה, כאילו, זה כאילו תחושה כזאת שנותנת כל כך הרבה ביטחון לראות כמה הילדים עטופים באהבה שלה. אמ, וגם הגישה החינוכית שלה היא, כאילו אנחנו מוצאות עצמנו המון פעמים מתייעצות איתה ברמה האישית, איך לפעול בבית, כאילו עם ילדים בני שנתיים והתנהגויות מסוימות וסיטואציות מורכבות. אני רואה כאילו אימהות, וגם אני באופן אישי מתייעצת איתה, ויש לה הרבה ידע והרבה ניסיון, והיא עושה את הדברים בצורה מאוד מאוד יפה ורגועה, כמו שדקל ציינה. ואני מאוד שמחה על זה שהיא ממשיכה איתנו באמת השנה הזאת. וגם רציתי לדבר על זה שהקבוצה הקיימת שממשיכה לשנה הבאה היא קבוצה של אנשים, אני לא אספר, כאילו לא רוצה להעיד על עצמנו, אבל כן להגיד שזו קבוצה מאוד איכותית של הורים שהם לוקחים את הגן הזה בצורה מאוד רצינית, וגם מתוך כאילו לראות, כאילו לחפש גנים ולראות כאילו מי מנהל את הגן ומי מוביל את הגן, כאילו לדעת שאנחנו ומי שיבחר ויתאים להצטרף לקבוצה, שזאת הקבוצה שדואגת לילדים שלנו ואחראית מ... וכאילו אחראית די מאלף עד תף על הצוות שמבלה איתם כל היום ועל על הדברים שהם עוברים והאוכל שהם אוכלים, כאילו יש, הרמת מעורבות היא כזאת שממש מרגישה שכאילו הילדים בידיים הכי טובות שהן יכולות להיות. ואני רוצה רק לסיים, גם להגיד על גבעת רם שהתמונות מאוד לא מייצגות, כי לא תכננו, נראה לי, כאילו לא הלכנו לצלם את זה במטרה לשים את זה ככה במצגת, אבל זה, מי שלא מכיר, זה מרחב ירוק יפהפה, שטוף שמש ורחב. זה מרחב שיכול להתאים לגן של 30 ילדים בני כאילו יותר. זה מרחבים שרק כשמגיעים לשם מבינים את הערך גם שיש למרחב הזה ולמשחקים, לחול, לגינה שאפשר לגדל בה את הגידולים שלנו, ויוצאים מטר מהגן וכבר מגיעים לחורשות ולטבע. ויש לזה ערך פשוט מטריף עבור הילדים שנמצאים הרבה בחוץ. ולסיום, באמת המעורבות ההורית, כאילו יש לזה, אמנם המודל משתנה השנה ואנחנו לא נהיה משמרות כאילו של הורים בתוך הגן, אבל עדיין המעורבות שלנו יש לה אימפקט כל כך גדול על הילדים שלנו, ואני רוצה כאילו באמת לסיים עם זה שזאת ממש זכות להיות חלק מהגן של הילד שלי, ואני מקווה שגם מי שיצטרף אלינו ירגיש את הזכות הזאת, לקחת חלק בדבר הזה שהוא כזה מדהים, וזהו. אז נפתח תודה. לשאלה. אז זה הסיכום טוב, ככה מהלב, ממש, תודה. אז אני אתחיל לענות על שאלות. אז אין בעצם נוכחות הורית ביום יום בגן, נכון. כלומר, אין הורים שהם עובדים כסייעים צמודים עם הגננת, כמו שהיה בשנה. דקל, רק תחזרי על השאלות אולי, כדי כן, כן בטח, זה מה שאני אגיד שוב. יעל, שאלת, אין בעצם נוכחות הורית ביום יום בגן. אז אני מבהירה, אין נוכחות של סייעות קבועה עם הגננת, כמו שהיה אצלנו השנה. למה המודל הזה השתנה? כי הקבוצה גדלה, והרגשנו שהילדים זקוקים לשתי דמויות קבועות, גם מבחינה היקשרותית, ושזה יהיה להם יותר נכון.
אז אם יעל, הנושא הזה של הנוכחות ההורית הוא חשוב לך, אז אפשר לחשוב על העניין הזה של חוגים, דברים אחרים. כמובן מאוד חשוב לנו לשמור על מוגנות בגן, ושלא כל אחד ייכנס מתי שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה, כי בכל זאת מרחב של הילדים. אז מקווה שעניתי לך. קטי שאלה, אשמח שתתייחסו לקשיים של ניהול משותף ואיך התמודדת. דקל, אני רק אגיד עוד מילה, למה אנחנו בעצם עוברות למודל הזה. בעצם השנה, גם כשאנחנו היינו סייעות בגן, היה צוות קבוע. היינו הורים קבועים, כלומר, הייתה דמות אחת מכל משפחה, שהייתה סייעת. עינב, את קצת קטועה, לכולם את קטועה? כן, אני גם לא שומעים אותך כל כך טוב. אוקיי. אז תנסי שוב, קודם זה אני היה אנסה שוב, ואם לא, אז מקסימום אני אכתוב בצ'אט. אוקיי. אני אומרת שהשנה כהורים סייעים היינו דמויות קבועות, כלומר לכל משפחה היה נציג והייתה דמות קבועה סייעת, ככה שגם לילדים נבנתה לאורך השנה איזושהי התקשרות בטוחה עם מספר דמויות מסוים, כלומר לא בצורה מוגזמת. וברגע שהבנו שאנחנו מתרחבים, לא, אין כל כך פורמט שבו נוכל לשלב את כל ההורים במודל הזה של הסייעות, כשמדובר בקבוצה גדולה, וגם היכולת של הורה להיות סייעת פעם בשבוע ל6 ילדים, לעומת להיות פעם בשבוע ל12 ילדים, זה פער מטורף. כלומר, זה מצריך היכרות אחרת, מקווה שהצלחתי להסביר, אבל זה מאוד מורכב. כאילו, היה לנו רגע את המחשבה על רגע, האם הורים יכולים להישאר סייעים ולהיות פעם בשבועיים או פעם בשבוע סייע ל12 ילדים, 11 ילדים, זה לא בטוח שזה משהו שהוא ריאלי. קבוצה יותר גדולה נדרשת הרבה יותר היכרות, הרבה יותר הבנה של הפדגוגיה, ככה אנחנו הבנו את זה בעצם. זה היה חלק מהמחשבות שלנו. אוקיי. אשמח שתתייחסו לקשיים של ניהול משותף ואיך התמודדתם עם האתגרים. קטי שאלה מצוינת, עינב ויה מוזמנות להשלים אותי. בעיקרון, למדנו את זה על הדרך, אבל הבסיס הוא שצריך פשוט תקשורת טובה, אחת עם השנייה, המון מקום פשוט לאוורר ולדבר על הדברים, המון הקשבה והכלה אחת לשנייה. כלומר, זה ברור שיש חילוקי דעות וקונפליקטים שקורים כל הזמן, אבל אני יכולה להגיד שיחסית היו מעט קריטיים. הגישה שלנו הייתה להגיע להסכמה רחבה, גם בנושאים שהיה לנו קשה להגיע אליהם להסכמה, אנחנו עשינו את זה ועדיין עושות את זה. וזה מאתגר, מצד שני זה מאוד מפתח, מלמד, במיוחד שזאת קבוצה ככה מדהימה, והאינטרסים שלנו הם דומים, כלומר, כולנו רוצים את הכי טוב לילדים שלנו, כולנו רוצים שיהיה להם טוב. לפעמים הטוב של הילד שלך הוא קצת שונה מהטוב של הילד השני, אבל אנחנו מקשיבות אחת לשנייה, מבינות את הצרכים הבאמת עמוקים, גם של כל משפחה וגם של כל ילד. ולכן יכולה להגיד בגאווה אפילו שהצלחנו לשרוד את השנה הזאת עם המלחמה, ומתארים לעצמכם מה כל אחת הייתה יכולה לעבור, או עברה, או עדיין עוברת, ואנחנו עדיין ביחד ואפילו מתרחבות. יאמו, עינב, אתם רוצות להוסיף? מאוד מסכימה עם מה שאמרת. אוקיי.
עינבי, אני כן. גם, אני חושבת שכן, אני חושבת שזה מייצג מה שאמרת. אני כן חושבת שאנחנו בשלב קצת אחר של הגן, כלומר, שהגן השנה הוא היה בהתערבות ממש ממש ראשונית. אז, אז זה דרש הרבה שיח בתוך הקבוצה והרבה קבלת החלטות. וכן, עושה משהו שאנחנו נכנסות לשנה הזו עם מודל קצת, בעצם כבר יש איזשהו מודל ועכשיו יש כל מיני ניואנסים לחדד לאורך השנה. אז יש סיכוי שזה גם יביא פחות מורכבות, אבל קשה להגיד את זה בוודאות. אוקיי, מה הכוונה שגובה התשלום משוער? יש דברים קטנים שאנחנו צריכים להיסגר עליהם, למשל גובה ליווי פדגוגי, עניינים של אוכל, הדברים הקטנים. כלומר, זה 100 שקל לפה או לשם, כאילו פלוס מינוס. עינב, אני כן, רואה. אני אגיד על זה משהו, אז אני אגיד משהו. התקציב, העלות של הגן, קודם כל ברור שהגן הזה הוא ללא כל מטרת רווח, אין שקל אחד שהולך לרווח של מישהו. העלות מורכבת משלושה מרכיבים מרכזיים, שכר של כוח אדם, כלומר גננת וסייעת, וכנראה גם תהיה לנו סייעת גיבוי, מקום, חלל. סייעת גיבוי זה בעצם כי הגננת שלנו עובדת 4 ימים בשבוע, וגם הסייעת שלנו עובדת 4 ימים בשבוע. זה אומר שליומיים אנחנו נצטרך בדמות. תהיה דמות קבועה, אנחנו, יש לנו כבר דמות שהיא על הפרק שהיא בעצם מישהי שאנחנו קיבלנו עליה הרבה מאוד המלצות, אבל בכל מקרה תהיה דמות קבועה שעובדת יומיים בשבוע, ביחד עם צוות קיים, כלומר ביחד עם הגננת או ביחד עם אורי. אז שוב, אז ממה זה מורכב? זה מורכב משכר כוח אדם. אני לא שומעת אותך. עינבי, בקושי שומעים אותך, כן. זה באסה. כאילו, זה כזה בא והולך כזה. כן, אז אני אנסה שוב להגיד, אם לא, שתגידו במקומי. שכר כוח אדם, חלל, החלל של גבעת רם עולה בסביבות 8,000 שקל לחודש, ואנחנו בעצם משלמים לעמותה שלוקחת עלינו חסות, שזה המרכיב הבירוקרטי, שהוא כולל בתוכו גם סוגיות של רישוי ופיקוח ובעצם חסות, כי נדרשנו שתהיה לנו איזשהו מעמד בירוקרטי, לא יכולנו להגיע כקבוצה ללא מעמד רשמי של התאגדות או עמותה או לא יודעת אם כאילו קורץ לכם השמות האלה, אבל גם אנחנו הכרנו אותם, שזה עולה עוד 5,000 שקל בחודש, ההוצאה הזו. עינב, מה כן. מה אמרת על 4 ימים? הגננת שלנו עובדת 4 ימים בשבוע. מתוך יום אחד, 5. כן, כן. כלומר יום אחד בשבוע אנחנו משלמים לעוד סייעת שתהיה קבועה בגן. נכון, זה מה שאמרת. אוקיי. אמ, אז אני ממשיכה. חלק של הגישה ההיקשרותית, יעל. שנגיד שתהיה שם אורי, כלומר תהיה שם אורי שהיא נמצאת גם בשאר הימים. כן, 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 בטח. כן, אורי תהיה כל הימים. לא, גם אורי תהיה 4 ימים. אוקיי, כלומר, הכוונה היא שלא יהיה יום אחד שלא תהיה דמות היקשרותית קבועה לילדים. בדיוק. אוקיי, ישראל, עניתי. מיכל, תוכלו לכמת את הזמן שמקדישים לזה בשבוע? שואלת כדי לראות סדר גודל של זמן פנוי שצריך שיהיה. שאלה מעולה. מורכב מאוד להגיד. אני יכולה להגיד שכולנו עובדים, כאילו כולנו מן הסתם עובדים במשרות, אני אדריכלית, מתכננת ערים,
ים ויובל, עובדים, לומדים, כאילו לכולנו יש עוד עיסוקים, חוץ מלנהל את הגן, אז זה מאוד חשוב שתדעו. כמה שעות שבועיות זה קשה להגיד, אבל אם זה שבוע שיש בו מפגש הורים והוא שעה וחצי, ועוד אתה עובד על הצוות שלך, על עניינים, אני ועינב, היו שבועות שעבדנו על ציוד במשך שעה, שעות, או נגיד בתחילת שנה. היו עכשיו, כשזה כבר הכל זורם, זה עניין של חצי שעה מקסימום, שאני כבר יודעת מה אני צריכה להזמין לגן ולוגיסטיקה וציוד. אז זה משתנה, קשה להגיד. ים, עינב, יש לכם הערכה יותר מדויקת ממה שנתתי? אני חושבת שבאמת אפשר להגיד כן, שזה משתנה בין תקופות, תקופות שקטות, זה יכול להסתכם בשעה בשבוע, ותקופות ממוצעות זה יכול להיות גם הרבה יותר, כאילו בעיקר ממש ממש, בעיקר בקיץ. עינבי, אולי יש לך אוזניות לדבר איתם? כי אני ממש מתקשה לשמוע. או לא יודעת אם שתכתבי אנשים אחרים לי שם. מה שאת רוצה. אני אכתוב. כן, אוקיי. ממה שאני הבנתי שעינב אמרה, זה תלוי בתקופה. בגדול, יש תקופות יותר אינטנסיביות, יש תקופות פחות אינטנסיביות. אנחנו גם מגבים אחד את השני בתוך הצוות, ככה שאתן יודעות, יש גם חיים, כמו שים ציינה עם תינוקת בת חודש, ובתקופה הזאת אנחנו גיבינו את המשפחה באוכל ובדברים אחרים, כלומר, יש תחושה מאוד קהילתית גם בהקשר הזה, אנחנו מאוד מודעות למצב שאנחנו נמצאות בו בחיים, עוזרות אחת לשנייה, אבל כן, בהחלט יש השקעה במהלך השבוע. איפה נמצא האוניברסיטה? אוקיי. לקח לי כמה דקות למצוא את הלינק, תודה ים, זה המיקום של הגן בגוגל. ים, את זוכרת מה המחלקה שנמצאת שם קרוב? כאילו, מה האוטובוס? מדעי אני הטבע? יכולה לשלוח את התמונות את התמונה של התחנת האוטובוס שנמצאת מחוץ. בגדול זה מעונות סטודנטים, אני מעונות חושבת. סטודנטים, כן, יש אני שם עוד. חושבת שזה כמה מגורים, ואז עוד איזה פקולטה למשהו, אבל אני לא זוכרת אז בדיוק. אין לי ווייז, כאילו אין ווייז לגן, אבל אנחנו נעשה ווייז לגן, נהיה שם, נעשה גן ירח ונשלח לווייז, אבל כרגע שלחתי את המיקום בגוגל. אוקיי, יש ממ"ד במבנה, כן, המטבח הוא ממ"ד. כן. אוקיי. ישראל, האם הכוונה היא להמשיך לצמוח עם הגן בשנים הבאות? זאת בהחלט אפשרות. אני אגיד שהמוטיבציה, אחת הגדולות שלי זה בכלל להשאיר משהו טוב להורים ירושלמים פה. בירושלים, גן של מעורבות הורית, זה קיים בכל הארץ, דיברנו עם גנים כאלה בתל אביב, בגבעת רם, בחיפה, ובירושלים אולי היה, אבל גן ככה מסודר עם מבנה וכולי, לא לפחות מהשנים האחרונות שחיפשנו לילדים שלנו, אז מאוד יכול להיות, זה מאוד תלוי בקבוצה, שתהיה חלק מהקבוצה הנוכחית, יש לה כבר דור הבא, אז יש מוטיבציה ככה מתוך הקבוצה אולי להמשיך עוד, ובעיניי זה יכול להיות מקסים. אני אגיד שגבעת רם בשיפוצים, ואמור להיות גם מבנה גן חדש בקריית המדע, לא יודעת אם אני אומרת הם את זה, קוראים לזה קריית ההייטק, אני קריית חושבת. ההייטק, משהו כזה, אבל כאילו יכול להיות שהגן יכול לעבור לשם מתישהו, אבל כפי שאתם מודעים, אני מודעת לתכנון והבנייה בארץ. לא שמעתי? דיברו אלינו? קרינה? לא יודעת. סליחה, כנראה שפספסתי. אז זה יכול לקחת זמן, אבל בשורה התחתונה בהחלט זה יכול לקרות. פספסתי את ההתחלה, העלות החודשית, יש 1,000 שקל הרשמה בתחילת שנה, פלוס כ-3,600 שקל כל חודש צ'קים. אם פספסת את ההתחלה, כרמיאלה, אולי פספסת מה שעינב אמרה,
התקציב בעיקרו הוא משכר, ממקום, גבעת רם, וגם החסות שבעצם של גבעת רם, העמותה שנותנת לנו חסות כדי שנוכל להתאגד ולהתקיים כגן. תומר, תודה, בשמחה. איך הצלחתם לקבל את המבנה? שמענו שהוא פתוח, היו עוד כל מיני מועמדים, כאילו קבוצות שהיו מועמדות, ואנחנו התקדמנו, וכדי שזה ייסגר סופית, אנחנו צריכים לסגור קבוצה, כדי לוודא שאנחנו יכולות באמת לקחת את זה על עצמנו כלכלית וארגונית והכל. אבל זה באמת, זה מבנה מדהים, במיקום מדהים, ממש זה. ישראל, יכול כמה להיות זה... שזה קצת בלבל דקל מה שאמרת, כי כאילו רק רצה להבהיר שהמבנה כאילו הוא כן סגור, כאילו מבחינת, זאת אומרת, הוא שלנו, כאילו זה לא מחכה, אולי יכול להיות שמשהו באיך שאמרת היה קצת מבלבל, אבל רק לחדד שהמבנה שלנו, אוקיי. כן. כמה זה נגיש לרכב תחב"צ? שאלת השאלות. אנחנו גם ככה עם השאלה הזאת. תחב"צ, תלוי מאיפה. זהו בדיוק, תלוי איפה אתם מגיעים בעיר. יש כניסה דרומית שאפשר להגיע אליה, יש את הכניסה הצפונית הראשית של הקמפוס, אבל אז זה מצריך או הליכה לגן, שזה קצת, זה 10 דקות או רבע שעה הליכה, הליכה יפה, אבל הליכה, או לקחת עוד אוטובוס פנימי, שזה עניין של דקות, אוטובוס שעובר שם. יכול להיות אבל דקל, מה שביררנו, שיש הרי שתי תחנות ליד הגן. שתי תחנות שאני לא בטוחה שצריך להחליף בשבילן אוטובוס, יכול להיות שזה נכון, זה תלוי תחנות איפה אתם נמצאים, תלוי מאיפה אתם נכון. מגיעים. כאילו אפילו אנחנו בתוך השכונה שלנו, חלקנו הבנו שנצטרך לקחת 2 אוטובוסים, חלקנו הבנו שנצטרך לקחת רק אוטובוס אחד, אז זה תחב"צ. רכב, יש נגישות לרכב, גם תלוי מאיפה מגיעים, יש את הכניסה הדרומית, עניינים טכניים של מספר רכב שצריך שיהיה לגבעת רם, ואז פשוט נכנסים. הבנו שבשעות ההורדה והאיסוף, אז יש שם מקום לעצור עם האוטו, אה, לרדת, לחנות, לבוא, להוריד, אז מקווה שעניתי. אז האם יש רעש חזק בעקבות השיפוצים? ים, את היית שם ממש השבוע, אז אולי תגידי את ההתרשמות שלך. נכון, אז מעבר לכביש של הגן, יש בעצם לכיוון הכביש הראשי, כביש 50, נכון, האוניברסיטה יושבת ומשקיפה על, לא זוכרת, שדרות משמע, אבל נבנה שם מתחם די גדול, אבל הוא כבר בתהליך מתקדם של הבנייה. זאת אומרת, כל החלק של הקדיחות והרעש המטורף כבר הסתיים. אז כן, יש שם מנופים וכאילו עוד בנייה, אבל כשאנחנו היינו בביקורים שלנו בגן, זה לא משהו שהורגש. יותר כאילו כשמגיעים אז רואים שם מנופיאדה מעבר לכביש, אבל חוץ מזה זה לא משהו שהיה משמעותי. תודה. יבגני כתב, הבן שלנו נמצא שם כרגע, יש חנייה ליד הגן, וקווים 68 ו-7 עוצרים דקה הליכה מהגן. אוקיי, אז מי שככה גר בקרבת הקווים האלה, זה טוב לו, אני נגיד באופן אישי לא. אוקיי, החל מאיזה גיל יהיה אפשר להירשם לגן? אנחנו מחפשים בטווח של שנתיים, שנתיים וחצי, פלוס מינוס. כלומר, אם אתם כמה חודשים מתחת לגיל שנתיים, סבבה, אם אתם כמה חודשים אחרי גיל שנתיים, שנתיים וחצי, אז אתם מוזמנים להירשם. אוקיי. מיכל, איך מתנהל הטיול בחוץ? כיצד אפשר להשגיח על הרבה ילדים? שואלת כי בגיל הזה אין עדיין מספיק מודעות להיצמד למשהו. אז אני אגיד פשוט מהניסיון
איך היה עם הילדים שלנו, זה אמנם לא אה, בגודל אותה קבוצה, אבל זה אותם עקרונות. קודם כל, הגננת, וספציפית אצלנו נחלה, היא מובילה. כלומר, הילדים כבר סומכים עליה, יודעים שהיא הגננת המובילה, הם פשוט איתה ולידה באופן טבעי. אנחנו היינו במרחב האורבני, אז היו לנו כבישים ומדרכות ודברים שהם קצת יותר מלחיצים, והילדים למדו, גם למדו לעצור, גם אם ראיתם באחד מהתמונות היה לנו עגלול עם חוט, אבל לא נראה לי שזה יהיה בגבעת רם. נחלה מאוד רוצה שילדים יסתובבו בצורה חופשית, כמובן עם גבולות, יכול להיות שכן היא תגדיר איזה שהם גבולות גזרה עבור הילדים, ואפשר לשאול, אני מזמינה אותך לשאול את השאלה הזאת גם את נחלה שבוע הבא. ים או עינב, אתן רוצות להוסיף משהו? לגבי הטיול, אני חושבת כלומר, הנפת תצטרך להבין איפה אפשר לטייל, איפה זה מתאים, איפה זה בטוח, איפה זה נעים, זה יהיה משהו שהוא מתוך חשיבה, כלומר, גם היא תגבש את זה. זה מה שנראה לי, ובמפגש איתה אולי אפשר לשאול מה אני חושבת על זה, כן. אז יבגני כתב שהקבוצה כרגע היא 24 ילדים ומאוד מגווח להם, אתה מתכוון ככה מבנה, כאילו בפנים או הכל? זמן לשתף. נראה לי גם וגם, גם המבנה כן, וגם כן, הקבוצה. הם היו קבוצה גדולה יותר בשנה שעברה, והשנה הצטמצמו ונהיו רק 24 ילדים, וזה מאוד מרווח להם. המבנה עצמו, החצר, אבל כן צריך להגיד אז עושה לך... זה יוצא כפול. על מי שיש לנו? כן יש שיפוצים, וזה לא משהו שהולך להסתיים בקרוב לכל מי ש... זה ממש ליד הגן. יש עדיין אזורים, מה שנגיד צילמתם של הגן הבוטני, שכן אפשר ללכת לשם, אבל השיפוצים הם ממש מול הגן. וגם אם אפשר לשאול, אולי זה משהו מאוד ספציפי, אבל דיברתם על העמותה שנותנת לכם חסות, אם אני מבינה נכון, זה מי שמנהל כיום את הגן, נכון? נכון. כאילו ככה, זה משתמע. אתם יכולים להרחיב קצת יותר על מה זה אומר, וכאילו, כן, אז אנחנו... מה מבחינת התפקיד של ים, את רוצה את להגיד? כן, אני יכולה לספר. בעיקרון, הכניסה שלנו לגבעת רם הייתה מותנית בזה שאנחנו נפתח או עוסק מורשה בתור גן, או שנפעל בתור עמותה. השנה פעלנו בתור, כאילו היינו קבוצה מאוד קטנה, אז לא היה בזה צורך. אבל בגלל גבעת רם, אז היינו צריכים לעשות אחד מבין השניים, מטעמי כספים, כאילו בחרנו במה שיאפשר לנו להוציא הכי פחות כסף עבור זה, כי זה שני נתיבים שגם להיות עמותה זה בסוף הוצאה של 5,000 שקל בחודש, שהיא הוצאה מאוד גבוהה, אבל היא נמוכה יותר מאם היינו פותחים עוסק פטור, עוסק מורשה, סליחה. ופתיחה של עמותה זה דבר סופר מורכב, שלוקח המון המון זמן וכסף גם, והבנו גם מארגונים אחרים ומגנים אחרים, שזה נהוג להיות תחת חסות של עמותה שכבר קיימת, ובעצם לחסוך את כל המאמץ הבירוקרטי המטורף הזה. והדבר הטבעי היה להתחבר בעצם למי שמנהל היום את הגן, שיש לו כבר עמותה ויש לו גם תינוקייה, שגם כן, בעצם הגן נסגר, אז העמותה נשארת עבור התינוקייה שיש בגבעת רם. ובעצם אין שום קשר שיורגש מבחינתנו בניהול, כאילו העמותה היא בעצם צינור שלנו, שדרכו אנחנו לא יודעת אם להגיד מעבירים, אנחנו לא, כאילו, בעצם זה עניין בירוקרטי לחלוטין שמתנהל דרך הצוות של הגזברות. כאילו זה נותן לנו בעצם את האפשרות להיות שם. אני לא יודעת אם להיכנס לפרטים יותר דקל, אבל כאילו ברמה ש... כאילו הייתי אומרת, אוקיי. הייתי משלימה והייתי אומרת,
שהמהות היא שלנו. כלומר, הם נותנים לנו את החסות, אבל המהות של הגן, הערכים, המעורבות ההורית, הניהול, מה יהיה, איפה יהיה, איך יהיה, זה אנחנו. יותר מזה, כאילו, אפילו לא הייתי אומרת את זה ככה, כי זה כאילו, זה בכלל לא, אין שום קשר בין העמותה באמת, כאילו בין מי שמנהל אותה, לבין ההתנהלות של הגן. כאילו זה רק ברמה של הם להוציא נותנים, כן, משכורות, בדיוק, הם כאילו נותנים כזה. לנו את כאילו המצע. אנחנו משתמשים ברואה חשבון שלהם, כאילו ברמה כזאת. אבל שום קשר, כאילו, אפס קשר. כאילו, כן, כלומר, קשר כדי שנתקיים במהלך השנה, כלומר, קשר מול כן, פשוט, רם, העניין הכלכלי, כאילו, כן, כל העניינים הבירוקרטיים, זה הקשר. יש קשר, זה הקשר. אוקיי, תודה. עוד שאלות? אני אשמח לשאול איזו שאלת הבהרה, זה כאילו נושא שנגעתם בו קצת לגבי גילאים והתוכניות להמשך וכולי. כאילו ספציפית הבן שלי הוא כזה יליד סוף 21, אז הוא כאילו כבר בגיל של גן עירייה. אה, ורציתי להבין, כאילו כרגע זאת גם התוכנית ברירת מחדל שלנו להמשיך הלאה, כאילו לגן עירייה וכולי. אז השאלה היא, האם אתם רואות את הקבוצה שנמצאת כרגע גם ממשיכה ליותר משנה אחת הבאה, ואם יש ילדים שהם בטווח גילאים הזה, זאת אומרת הוא יהיה כבר כזה באמת לקראת 3, וכרגע הוא לא נשאר בגן שהוא בו, בגלל שהוא כאילו כזה הולך להיות הכי גדול שם, אז כאילו זה כזה. תודה. שאלה מצוינת. אני אגיד שהבחירה להמשיך לשנה הקרובה, כאילו הייתה, זה היה כאילו ברור מאליו לכולנו, מטעם זה שהילדים שלנו עוד לא בגיל עירייה. אין לי תשובה לזה, אנחנו נדע בשנה הבאה איך נרגיש, מה תהיה העדפה של המשפחות, איפה הם יהיו, לא יודעת, אני נשארת בירושלים הרבה זמן, אבל אני יודעת על משפחות שאולי ישנו תוכניות, וכן, לא יודעת, מסגרות אחרות שיש בעיר שהם מכירים. אני, כאילו, הגישה שלי זה, אם אפשר להמשיך את כל הטוב הזה עבור הילדים שלנו, למה לא? אבל אם יש דור המשך גם, ודור צעיר יותר, אז זה גם, זה גם שאלה. בקיצור, אין לי ממש תשובה לזה. רוני עינב ים. אבל כן אני חושב שאת אומרת שכרגע אין ילדים שהם בטווח שקרוב ל3. 3 לא. הגדולים בספטמבר, אצלנו, בקבוצה שלנו, יהיו בני 2.5. אוקיי, תודה. או 2.7, אני חושבת, יש, מעיין יהיה 2.7? אוקיי. אני חושבת, משהו כזה, כן. אוקיי, תודה. אבל אנחנו כן נגיד שאנחנו, אם שומעים אותי, שאנחנו כן מזמינים לפחות להירשם עד גיל 3, ואז לראות אם זה מתאים. כלומר, אנחנו מלווים פדגוגית, והמדריכה הפדגוגית היא זו גם שתעזור לנו לגבש את הקבוצה ואת ההתאמה הגילאית. כאילו תהיה חשיבה על זה, זה לא יהיה כאילו תלוש, זה יהיה מחובר. אוקיי. האם אפשר לבקר במתחם הגן ובמבנה? אנחנו נברר את זה כמובן, כי כרגע פועל שם גן שהוא לא שלנו, אבל אנחנו נברר. ואת ההקלטה, כל מי שצריך את ההקלטה באופן אישי מוזמן לבקש ממני. עוד שאלות, הבהרות, אתם מוזמנים לכתוב לי גם באישי. אני אומנם בימים עמוסים, אבל אני אענה. או עינב, אני ועינב, נשמח לענות. אני שולחת שוב את הטופס, אשמח מאוד שתמלאו אותו. מי שככה נשאר איתנו עד הסוף, נראה לי שאתם התעניינתם במיוחד. ממש מודה לכם על ההקשבה. נותנת עוד הזדמנות לכם, או לעינב, או לים, מי שרוצה להגיד עוד משהו. רק נגיד הרבה תודה שבאתם, ושאנחנו באמת מחפשים שותפים טובים לדרך,
אנחנו מאוד אוהבים את הגן, אנחנו מרגישים שהוא אלטרנטיבה טובה, כאילו אפשרות טובה מאוד עבור ילדים. וזהו, נגיד שכאילו ברמה טכנית, אז בעצם כמו שאמרנו, מי שמעוניין שימלא את הטופס, שיגיע למפגש היכרות עם הגננת, ואנחנו נהיה בקשר לתאם שיחת היכרות, וזה פחות או יותר הדברים. וכן, ושאנחנו זמינות, כל אחת מהקבוצה פה היא זמינה, ים, אני דקל, נשמח לענות, אין ספק שזה גן שהוא מעלה שאלות, אני מניחה, אז תרגישו בנוח. אוקיי.